שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף של Overwatch. היום אנחנו נשחק עם ריפר, היום, הפעם. ריפר זה גם קלאס שאני מאוד מאוד אוהב. הוא סוג של, יש לו סוג של שני שוטגנים כאלה שאני חושב שזה מאוד מגניב. הוא סוג של שד או רוח או משהו כזה, יש לו הרבה דברים שקשורים ל... הוא כמו Death Eater, אוקיי? הוא יכול לזוז כמו רייף כזה, כמו Death Eater, פשוט להפוך לרוח כזה ואי אפשר לראות עליו. הוא יכול לעשות טלפורט, הוא בגדול הוא Death Eater עם שוטגנים, שזה מגניב מאוד. מה עוד יש לו ביכולות? אנחנו נראה עוד מעט, אבל זה מה שאני זוכר. היכולת המיוחדת שלו פשוט מסתובב ויורה לכל מקום, שזה גם די מגניב. בואו נעשה ב-F1 רגע, רייף פורם. כן, אמרתי הכל. אז יש לו את הרייף פורם, שזה זה, שהוא פשוט יכול לזוז ככה מהר ואף אחד לא יכול לראות עליו. יש לו את הטלפורט, שעובד ככה. והשוטגנים, שזה פשוט מגניב בפני עצמו. וואו, כמה רע שהם עושים, הולי שיט. סתמו את הפה. וזהו, והוא קול. סתמי את הפה. אוקיי. Let's go. Let me go. אוקיי, היי סקורס. אני לא מבין את הקטע של ה-wait time שפשוט נותנים לאנשים להשמיד את הבסיס. קצת מטומטם בעיניי, אבל זה מה יש ואם זה חיים. אוקיי, אוקיי, let me go. אנחנו נלך מפה, נעשה טריקסטר מנובר. זה המפה שאין כל כך מאיפה לברוח, אוקיי. אוקיי, או שיש. הולי שיט, עם האנמי טורט. לטס נתקדם. אוקיי, אנחנו באים אליהם מאחורה, בטריקסטר מנובר, הם לא ראו אותנו, והכל יהיה בסדר. הולי שיט, יא מאדר פאקר! שום את הפה, שם לי שילד כמו איזה סטופ. מה? כמו איזה... מה? אני אפילו לא מבין מה אני אומר יותר. אוקיי. כן, מתוקי. בוא תדבר איתי על מג'יק. I have something to teach you. סתום את הפה, הטורט מסריח. אופה, איזה יופי של סטריק. אהבתי מאוד, עכשיו ראיתם גם את המתקפה המיוחדת. אני אהבתי מאוד, אני לא יודע מה איתכם. אני חושב שיש פה סקיל שמשחק פה תפקיד חשוב, כי אנחנו קופסים, והכל בסדר. תן לכבוש. תן לכבוש חמוצים, תודה רבה. סתום את הפה. טומטמת אחת. תודה רבה. אוקיי, 5-player kill streak. אוי, הנה מפגרת. מה את באה לי בווידו מייקר? אני אבוא לך בוויליאם סטרייקר. תודה. חושבת יכולה עליי. יאללה, קישטה, לאובג'קטיב בי. כמו שאתם רואים, זה אחלה משחק. בסדר? אני מאוד אוהב אותו. הוא גם מלהיב אותי קצת, יתר על המידה. קצת באופן מיוחד. באופן ככה ספוק. הולי שיט, אני בורח. תודה רבה. מה זה? הולי שיט, עם הטורית שלכם! מה זה? הוא היה כאילו, לא יודע, הוא היה חם כזה, רק כשכאילו היה לו, כן, וואו, כמה HP. היה לו 500 HP, זה קצת הרבה. יש קלאסים שהם טנקים כאלה, ואני ממש לא אוהב אותם. אנחנו כן נשחק באחד, כי אני כן רוצה שתראו, אבל אני באמת לא אוהב את ה... כאילו, לא אוהב את המהות שלהם בכלל, זה לא... בואו ננסה. אתה... או! סוף סוף אני יכול להתקדם בקצב נורמלי. אוי, אני אפילו חדרתי להם לבייס. שיט עם הטורט הזה, סמק.
אוקיי. Let's go, כמו שאומרים. מנסים לראות עליי, ולא מצליחים. או שכן, הולי שיט. יא-טה-טה-טה-טה. יא-טה-טה-טה-טה. אני לא יודע למה אני שר שירי פולקה רוסים, אבל זה מה שאני עושה. בוא נברח מפה. תודה רבה. It was very nice to meet you. לא באמת. אין פה HP קצת, ככה משהו לנפש. או! Exactly. בוא נחזור לקרב, לסינרי. שום את הפה. בוא נלך מפה. שיט! לא נורא, יש לי פה infinite source של HP. בוא נעשה טלפורט. הולי שיט, שום את הפה. נעשה טלפורט לשם. שום את הפה, הגנג'י מטומטם. אני רייף, אני רייף, you can't touch me. Can't touch this. טו-רו-רו-רו. טו-רו. טו-רו. הולי שיט, טוב. לא היה לזה הרבה סיכוי, לא נורא. בואו נמשיך. אתם רואים, זה נגיד משחק טוב, משחק שהוא לוקח לו זמן באורך, זה מגניב. אין, אני כל כך אוהב, יואו, כל כך אוהב את המשחק הזה. יש פה מאצ'ים שהם כאלה מגניבים, כאילו... אין, פשוט אין לי להגיד, כל קלאס כאילו גורם לך להיות צריך לעשות משהו אחר, וזה פשוט מגניב בטירוף. אז כן, I like this game if you didn't realize. הולי שיט, יא מאדר פאקר. No problem, we'll take another course. הבנתי אותך. אתה רוצה לעשות דווקא? בוא אני אעשה לך, לא! תביא את הזה, רוצה את ה-HP. או, יופי, תגני עליי עם השילד שלך, בגרת. זוז, אני רייף. לא! אני ברשותך זוז, תודה. אני אעשה לו טריק. או! אי אפשר לעשות שום דבר נגד המכונה הזאת. כזה מעצבן. וואו. הקלאס הזה כל כך מוזר עם הרובוט. תביא לעשות טלפורט. נו, תודה. סתום את הפה וסתום את הפה. שתי פעולות דומות אך שונות. לה לה לה. חג פורים, חג פורים, חג גדול הילדים, מסכות השנים, שירים וריקודים, הולי שיט, הווה נרישה, אוף מפשיט. זה אפילו לא פורים, אבל זה היה כיף. אם אני לא מקבל פליי אוף דה גיים על הקילסטריק המדהים שהיה שם, אני לא יודע מי כן מקבל. אוי, זה היה גדול, זה היה כל כך יפה. זה למה אני אוהב את הקלאס הזה, ובכלל, זה למה אני אוהב את המשחק הזה, פשוט יש... אפשר לעשות איתו פלייס כל כך יפים, כאילו יש אנשים ש... אתם יודעים, שכל החיים שלהם מה שהם עושים זה כאילו להיות סופר טובים במשחקים, כאילו פרו בקלאס מסוים, המשחק הזה הוא בול בשבילם, בכל כך הרבה דרכים. אני רוצה להיות שם, אז אני אחכה לטלפורט. שום את הפה. סתמי את הפה, פגרת, אחת. תמותי, פגרת. Don't take that. אוקיי, כמעט לקחה את ה-HP ואז כל מה שעשיתי היה לחינם. בוא ניקח קצת HP. עם חט, HP. לא! ביי, קישטה, שלום. לא! אין, אי אפשר לעשות שום דבר נגד המכונה שלו, זה כזה מציק.
קדימה גברת מותק, קדימה. תני לי לזוז. תודה. היא שמה טלפורטים. וואי, אני כזה מטומטם. אני עד עכשיו לא הבנתי מה זה. טלפורטים, הולי שיט. קישטה ביי, קישטה ביי, קישטה ביי, קישטה ביי! תביא את ה-HP ותעזוב אותי בנחת. אני עכשיו הולך לעשות להם מייהם! אוקיי, זה לא היה כמו שתכננתי, אבל זה היה נחמד. כן, אני לא עמדתי איתם באותו מפלס, הם פתאום ירדו לי למטה, אז זה החיסרון של המתקפה המיוחדת הזאת, אבל זה עדיין נחמד, ככה שזה בסדר. זוז מפה, אידיוט. זוז! לא... לא הספקתי. אני צריך לשמור את הרייפור למתי שאני רוצה לברוח, ולא סתם לנסות לזוז עם זה. וואי, זה כזה אין. איך אפשר להתחרות בכאילו, בקילינג משין כזה? אוקיי, לא צריך לצעוק. מה זה? את לא עשית את זה, גברת. חיה בסרט. לא, הפסדנו. לא נורא, זה עדיין היה משחק ממש כיפי, אני נהניתי. בוא נראה מי הפליי אוף דה גיים, נראה אם יש סיכוי. הופה, פליי אוף דה גיים, חברים, בואו נצפה בריפלי המדהים. שימו לב, אני כאן מפעיל את היכולת המיוחדת שלי, מחסל כאן שתיים בעיריות מדויקות, לאחר מכן מוריד עוד אחד בשוטגן, ואת הגברת הראשונה של הממלכה גם כן מוריד בשוטגן. חברים, זה היה משחק מדהים, אני רוצה לקבל אפיק, אז בבקשה תלחצו עליי. אף אחד לא לוחץ עליי, אני מרגיש עצוב. בסדר, בסדר, לא קרה שום דבר, תודה רבה שצפיתם, נתראה בקלאס הבא, תודה רבה.